עושה מצוות, עושה מצדקות, עושה כל מיני, ולפעמים ההתעלות הזאת, לפעמים יכול להיות שזה לא המקום שלך, אל תשנה, לא למטה וגם לא למעלה. אהרון הכהן ידע בהדלקת הנרות את כל הסודות של המנורה שהיו לאורך כל הדורות כולם, גם במשכנות וגם במקדשות. בעלה אחת של הנרות השיג את כל הסודות הפנימיים העצומים של המנורה הטהורה שהייתה בכל המשכנות ובשתי המקדשות שהיו. כלומר, לרוב הקדושה שהייתה לו, לאהרון הכהן, הוא יכול היה להגיד, ריבונו של העולם, אני רוצה עוד פרק תהילים. אני רוצה ממש להיות כמו, לעשות איזה משהו מיוחד יותר. שהשם עם זית אני בעצמי אעשה אותו עם לפי אל תשנה. מלמד שלא שינה. מה הקדוש ברוך הוא מצווה, זה אני עושה. מה זה נגיע אלינו? הרבה פעמים, אומר רבי חיים מבלושן מספר נפש החיים, הרבה פעמים אנשים מחפשים בעבודת השם יתברך ריגושים. זה מה שמניע אותם. זה מה שמפעיל אותם. ריגושים. בוא נעשה ככה, בוא נעשה ככה, בוא נעשה. זה צריך הרבה חוכמה והרבה תורה לדעת איפה המציאות האמיתית של עבודת השם יתברך. זה לא הריגושים. רבי חיים מבלושן מספר נפש החיים, מה הפירוש דבקות בהשם יתברך? דבקות בהשם יתברך, מי בזירה הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש אומר, מי שדבוק בתורה, דבוק בקדוש ברוך הוא. אומר רבי חיים מבלושן, אין דבקות יותר גדולה משאדם